פה היה חוויה, המרצים מעולים. 3 שנים מדהימות. החברים הכי טובים שלי יצאו מפה. אני ממליץ לכל אחד לבוא ללמוד פה. את האמת שאני ממליצה בחום לכולם. אז אני מעריצה מספר אחת של האקדמית, סיימתי עכשיו תואר שני, ואני ממשיכה פה ללימודי הסבה, ואני מאוד מאוד אוהבת ומאוד מתרגשת שסיימתי. חוויה מדהימה באקדמית. אני חושבת שזה היה מעל ומעבר לכל מה שציפיתי. ההשתלבות שלי פה במכללה, עם הקהילה של יפו, הכרתי אנשים מדהימים, הכרתי מרצים מדהימים.